פעם הדרך היחידה לגוון הייתה לשים סיד ולמרוח על הקירות. נכון, ואז הגיעו החומרים האקרילים, כנראה שתפסו מקום מבחינת הפרקטיות שלהם, מבחינת הקלות שבהם ניתן לבצע. הם חומרים שמגיעים בדרך כלל מוכנים וכבר קבועים מראש, ובחומר המינרלי יש קצת יותר אינטרפטציה גם למי שמשתמש. כשאנשים מחפשים קצת לחזור לאדמה, לחזור לקיימות, לחזור למקום שהוא קצת יותר בריא לנו ובריא לעולם שאנחנו אחרי זה נשאיר לילדים שלנו, אז פתאום רואים את החזרה בעצם למוצרים שאתה בדיוק מדבר עליהם. אז כן, יש פה חסד לעבר וגם מבט קדימה, שאנחנו משתמשים בחומרים המינרליים. מי שמבצע, חשוב שהוא ידע איך לבצע את זה, איך לעשות את החומרים. מדוגמה קטנה ויפה, חשוב לדעת איך להעביר את זה באמת למה שהאדריכל, הלקוח מצפה ורוצה, ופה אתם נכנסים לתמונה. זה ניכר שיש הבדל בין יד ליד ובין הרמה שממש מהדקים לבין מקומות שאנחנו בעצם קצת יותר מגרענים אותו. נכון. זה ממש נותן חוויה אחרת לחלוטין לחלל.